10,000 סיבות להירשם למרכז האקדמי למשפט ולעסקים ברמת גן. והפעם, נרשמים לתואר ראשון במשפטים ונהנים מתוכנית ייחודית בדיני הייטק וממלגה של עד 10,000 שקלים. המרכז האקדמי למשפט ולעסקים ברמת גן. כוכבית 61-88. למרות שאני טועה. לא, זה כל רגע, בדיוק. Every moment, any moment. Any moment. או sound moment. Voice moment. Voice moment. Radio voice moment. Yes. Yes. יאללה, בוקר טוב. יאללה, בוקר טוב גם לך.